הייתי ענק, הייתי ענק. המתח המיני בעבודה עם הזוג לא עבד, הנורה שנדלקת לא עבד, עבד ממש טוב. הבדיחה עם הפלוצים באוהל, קרא אותם, וגם עשיתי קטע שגנבתי מאדי מרפי, עבד מעולה. מה, אפשר ככה לגנוב דרכות? ככה סתם? פתאום לך יש בעיה עם לגנוב. ידי, פסיק, נו, אני לא עשיתי שום דבר. כלום לא עשיתי, אחי, כלום. וואלה, מה זה כלום? אתה רוצה להיכנס לזה? לא, תשאיר את זה ככה. אבל בן אדם, אולי אתה צריך פשוט ללכת ולהתמודד עם התוצאות של הכלום שעשית. אחי, מחר אני כבר לא אהיה פה. פשוט הבנתי שזה לא מתאים. אל תעליב אותי, בן אדם. מתי שאתה רוצה, אני כאן. היינו באותו אוהל בשדות יחד, לא? גידי, יש איזה משהו שאני... אני חייב לספר לך. לא, נדב... לא, זה לא קשור לפשע. זה קשור לשרון. ברוך עשו לי, הבן אדם הזה שהיה לה קטע איתו. אז הוא קשור אליי. באיזה אופן? היא הכירה אותו אצלי. הוא ישן אצלי. אחי, הוא אבא שלי הביולוגי. וואלה. אני פשוט לא יכולתי לשקר לך, אני... לא הייתי מסוגל להחזיק את זה, אחי. בטח, בטח. שטויות, מה זה חשוב? הבלת אותי, בן אדם. לא מתגנבים ככה באמצע הלילה. סתם, לא יכולתי להירדם. מה, מה שעה בכלל? אחת וחצי, שתיים. וואלה, שתיים, שתיים. מה, עם מי דיברת? היה לי קטע עם איזה מישהי כששרון עזבה אותי. והיא התקשרה אליה, אז חזרתי אליה. לא רציתי ששרון תשמע אותי, אז אני בסלון פה לוחש. אתה יודע, קצת מניאק. אתה זה שטויות. שרון מלכה. בטח, בטח, בטח. יאללה, אני הולך לישון. מצטער על הרעש. גידי, אני סומך עליך. אני שם את החיים שלי בידיים שלך. יאללה טוב. יאללה טוב. אחי, מה אתה עושה? סתם, הסתכלתי. שיחה האחרונה זה אמא שלך. ברור, כי אני מחקתי את השיחה לבחורה. אני לא משאיר עקבות. מה עובר עליך? למה אתה בודק אותי? הכל בסדר, גידי? כן, הכל בסדר. למה שמשהו לא יהיה בסדר? הכל בסדר. לך לישון. תסתכל לי בעיניים ותגיד לי שלא זיינת אותי בתחת עכשיו. אחי, אני יכול לזיין מישהו בתחת? מזכיר לי קטע מהמופע שלי.
גם כשאני ושרון ניסינו מין אנלי, היא הייתה מאחורה. שבוע לא ישבתי. שבוע לא ישבתי. טוב, טוב, אה? וינר, אני יודע איפה נדב. יש לו את הכתובת. מדמוני, אתה שלושה צעדים מאחור, אנחנו כבר בדרך לשם. קיבלנו הודעה ממישהו בפנים. יאללה, מדמוני, סע לטורקיה. תן למקצוענים לעשות עבודה. מה אתה עושה? יא חתיכת סבל. איך יכולת לעשות לי את זה? איך יכולת לעשות לי את זה? אני הצלתי את החיים שלך בלבנון, יא בן זונה! אל תהיה ילד. אני מסתבך פה בסיוע לפושע נמלט. אתה יודע שאני יכול לשבת בכלא בגללך. חשבתי שאתה חבר הכי טוב שלי, הייתי יכול להגיד לי ללכת, הייתי הולך. נתת לשרון להיות עם אבא שלך ולא באת אליי? אתה צודק. שרון הזדיינה עם אבא שלי. מצטער. ואתה לא מצחיק בשיט. ואל תתפטר מהעבודה שלך במשרד פרסום, כי סטנדאפ זה ממש לא הכיוון שלך, יא חתיכת בן זונה. אתה עצבני, אתה לא מתכוון לזה. בוא, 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 בוא. טוב, טוב. הלו. אבי. תקשיב, אני על הגג אצל חברים שלי. נעלתי את הדלת, המשטרה בדרך למעלה. אתה חייב לבוא להציל אותי. מי זה? זה אח שלך. תבוא, תבוא לגג, אתה חייב לבוא להציל אותי, נו. וואלה. אני שולך להזדהן, אתה לא חייב לו כלום. תשאלתי. טוב, 5 דקות אני אצלך. מה התוכנית שלך עכשיו, נדב? לעוף אל החופש? גידי, תסתום את הפה שלך. תסתום את הפה שלך! תסתיין. גידי, אל תדחוף אותי לקצה. אל תדחוף אותי לקצה, כי אתה טיפול למטה עם הראש למטה! אתה מבין אותי מקומה רביעית! תוריד את הבגדים. תוריד את הבגדים שלך! חלס, תגן על עצמך בבית משפט, כולם יוצאים זכאים במדינה הזאת. חשבתי שאתה חבר הכי טוב שלי. אתה דרדרת את שרון לעבריין הזה. אתה נתת לה להזדהן איתו בבית שלך, אתה מדבר איתי על חברות? אתה חבר שלי? זה אבא שלי, האידיוט! אני לא זוכר שכשבאתי אליך הביתה מהטירונות הוא היה שם. השתנית בן אדם. יצא ממך משהו לא טוב, והשתלט עליך, ואתה חייב להילחם בזה, כי מתי שאתה תסתכל בראי ואתה תראה את השטן מחייך אליך.
לא! ידי!